מלחמה על הבית, קיבוץ כפר עזה, שבת, 7 באוקטובר 2023, השעה 10:05. נראל זיני מסמס את המילים האחרונות בחייו. הם פה, אני מניח את הפלאפון, תתפללו. התפילות לא עזרו. הסיפור של ניב ונראל כאילו נלקח מתוך סרט. ניב רביב, ילדה עירונית מבית חילוני, ונראל זיני, מושבניק, מבית דתי, הם הכירו בצבא, ומאז לא נפרדו. שני עולמות שלעולם לא היו נפגשים בנסיבות אחרות, שתי משפחות שהפכו לשותפות גורל לעולמים. בשבת השחורה של 7 באוקטובר נרצחו ניב ונראל בידי מחבלי חמאס. בחייהם ובמותם לא נפרדו. הנה הסיפור שלהם. זה ערב שמחת תורה. זה ריקודים בבית כנסת, שמח, הילדים, שקיות הפתעה, אתה יודע, אווירה כיפית כזאת. אני תמיד הולכת לראות את השמחה הזאת קצת, להצטמח כמו שאומרים. ומשהו עצר בי, זאת אומרת, גם כשהלכתי אחרי איזה שעה וחצי, יצאתי מהבית, לא היה לי טוב. אני הולכת ואני פוגשת חברות, וחברות אומרות לי, מה יש לך? אמרתי, אני לא יודעת, לא טוב לי. גם אמיר אגב, אמיר אמר לי אותו דבר, הייתה לו הרגשה כבדה. עמדתי בבית כנסת בצד, לא... כבדה? כובד, קשה. כן. 5:45 אני קמה, כאילו הניחו לי לוחות של ברזל כבד על החזה, כאילו הרגשתי קורה פה משהו. 6:28 התחילו המתחים. צעקתי לו הילדים. דבר ראשון, התקשרנו לילדים שבשדרות, כי ידענו שנראל וניב בנתניה, בפולג אצל המשפחה של ניב, נסעו לחג. זהו. ב5 לאוקטובר ניב בא הביתה, לקראת החג. ביום שישי הייתה לנו ארוחת ערב משפחתית, והם החליטו לחזור בלילה אחרי הארוחה לקיבוץ. מאוד קיוויתי שהם החליטו לא לנסוע, אבל הם אמרו שהם נוסעים. אני זוכרת שחזרתי הביתה אז עם תחושה שאנחנו לא רואים אותם מספיק. ממש אמרתי לעצמי שאנחנו צריכים להיפגש איתם יותר, ואנחנו צריכים לנסוע אליהם יותר. דיברנו על זה בעוד. ולצערנו לא הספקנו. מתעוררים באזור 7 מהזעקות שהיו בתל אביב. התקשרתי לניראל, הוא אומר לי, ניב בממ"ד, אני פה, אני עוד לא יודע מה קרה. שעה 8:20 התקשרתי אליו, שומע אותו רץ כזה, מנסה להגיע ממקום למקום, הוא אומר לי, יש פה מלא מחבלים בקיבוץ. אללהו אכבר ולעזת לאסלאם ולמוסלמים, תמכנו מן רקאב. ובעצם פה התחיל השבוע הכי מטורף של חיינו. תמונה שאני מאוד אוהבת. זה מהבת מצווה שלה, מטיול שעשינו לארצות הברית. הסיומי קורס שלה, מטיולים משפחתיים, תמיד עם חיוך גדול על הפנים, תמיד היא נראית... היו תקופות שהייתי אומרת לה, תפסיקי לחייך, תהיי טבעית. היום החיוך הזה הפך להיות הסימן היכר שלה בכל מקום, היא תמיד חייכה. וזה עם נראל. תמונות מקסימות שיש להם ביחד. הם תמיד נראים הכי שמחים והכי מאושרים ביחד. לא יאומן שבסוף זה מה שנשאר, זה התמונות.
ניראל, ילד מדהים. ילד שמגיל קטן היה מעז לעשות דברים, ובטוח שהוא מצליח, והוא היה מצליח. לא יודעת אם היה לו פחד בכלל. מאחרי ההתנתקות הייתה אווירה אצל חבר'ה צעירים שהיו, בוא נאמר שמי שהיה בהתנתקות בן 15, אז הוא נולד לתוך איזושהי מציאות של הם ואנחנו וכל מיני דברים כאלה. בקיצור, נוצר מצב שנראה לי היה עם קצת רישומים שלא מאפשרים גיוס. בגיל 18 ניראל הבין שהוא רוצה להתגייס ורוצה לעשות שירות משמעותי. הוא רצה להיות לוחם, אז הוא לא הבין למה שולחים אותו לחוות השומר, אבל זה המסלול שהצבא מאפשר בשביל בכל זאת לגייס. ניראל, אם הוא היה רוצה משהו, היה משיג. זה ניראל. בערך אחרי שנה החליטו להוציא אותו לקרבי. תדמיינו לכם מה זה להיות כבר 1.5 שנה בערך בצבא ולהתחיל מאפס, טירונות, כשכולם רק התגייסו ואתה כבר עוד אוטוטו אמור להשתחרר איפשהו. אבל זה לא עצר אותו, הוא התחיל טירונות, מיד יצא למקים ואחר כך רצה לצאת לקצונה. היה לא פשוט, אבל אני אקצר, הוא הצליח. טס בתפקידים והצטיינות וקורסים ומיליון דברים. אני עשתה שירות צבאי מאוד משמעותי. זה היה לרדת לבד לשטח וללמד מטווחים, והכל היה באחריותה. ניב הייתה מדריכת חי"ר, וניראל הגיע יחד עם הצוות שלו בעצם להעביר הכשרה. זה היה ככה, לדעתי, זה 3 ימים כזה שהעביר אליהם את ההדרכה, וניראל נפל בקסמיה וקלט אותה ומאוד התרשם. הוא החליט ללכת למפקדת שלה, ואמר לה שניב הייתה יוצאת מן הכלל, ושהוא חושב שמגיע לה רבוש. הוא באמת שכנע את המפקדת, זה היה ביום רביעי, אז ניראל ניגש לניב ואמר לה, תשמעי, את באמת היית מדהימה, דיברתי עם המפקדת שלך, והיא אישרה לך רבוש, אני אשמח להחזיר אותך הביתה. משם התפתחה לה זוגיות מדהימה. חברות מתוקה כזאת. קודם כל, מעבר לזה שהם מאוד השלימו אחד את השני, היא הכילה אותו והוא הכיל אותה. זה היה משהו שלם כזה, נדיר. בזוגיות אנחנו הרבה פעמים מנסים לשנות את השני, להתאים אלינו. ניראל עשה שינויים אצלו, ניב עשתה שינויים, אבל זה היה באופן טבעי כרצון לקיים חיים טובים יותר. ובכל זאת, כל אחד מגיע מרקע אחר. ממש, מכתבים. ניראל באה ממשפחה דתית, עם פערים משמעותיים, גם תרבותיים וגם בדעות הפוליטיות. אז מאוד חששו, כי כל בית היה מאוד תוסס עם הדעות שלו. זה גם מתבטא בזה שהם מאוד חששו לפני המפגש הראשון של ההורים שלנו, איך הם יגיבו, זה היה בענייני כיתוב חברתי במדינה שלנו קיצוני מאוד, ודווקא שם ודווקא אז הם נפגשו, ודווקא בתוך כל הסיפור הזה זה עבד, וזה עבד מצוין. זה עבד טוב, אני רוצה להגיד, בגלל תכונה מאוד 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 מיוחדת של ניב, שכנראה גם היה אותה לניראל. הקשבה. זה ממש איזושהי מילה אחת שכאילו אם אני צריך לתאר את התכונה הכי בולטת של ניב, זה הקשבה. היא פשוט הקשיבה. וזה שהם ידעו להקשיב אחד לשני, בעצם גרם לזה לעבוד. שלום, שלום. שלום. אהלן. מה שלומך? ברוך הבא. וואו. ידענו שזה חייב להיות ליד ים, זה מקום של הבראה.
אני חוזר רגע ליום הנורא הזה ולשבוע הזה שבו בעצם לא ידעתם אם הם נחטפו, אם הם מתים, ובעצם זאת הפעם הראשונה שנפגשתם בתור משפחות. אנחנו קצת נדייק, הפעם הראשונה דווקא הייתה משהו כמו 4 חודשים לפני. אבא של תמי נפטר, וחשוב היה לנו ללכת לנחם. הצבנו להם עובדה. הצבנו להם עובדה. האמת נראה לו, הוא מאוד היה קשוח, רב סרן בצבא וזה, אבל זה היום הכי לחוץ בחיים שלו. כאילו, אמא מת לובשת, ובאתי עם שרפן ג'ינס, וחולצת ריקו כזה, אבל חמוד. אמא, תגידי, מכל הארון שלך זה מה שמצאת ללבוש? הם דחו את זה. הם דחו. אנחנו לא יודעים אפילו למה, אבל הם מבחינתם... הם לא רצו שניפגש. כן. כאילו, זו פעם ראשונה שבכלל נפגשנו. נפגשנו. אחרי 8 שנים, שהם חברים. אני מדברת עם אמיר כמעט כל יום. בדיוק נסעתי באוטו, נראה לי אתמול, שלשום. אתמול או שלשום, כן. סיימתי שיחה עם אמיר, ואני אומרת, נירל, היית מאמין שנדבר עם אבא שלך יום-יום? אני לא יכול להתעלם מזה שלידך יואל לא נמצא, הבעל שלך, הוא פחות... מאוד קשה לו, הוא עדיין בסוג של הכחשה. הוא לא יכול לראות תמונות, הוא לא... קשה לו, פשוט מאוד קשה לו, אז הוא מעדיף לטבוע בהרבה עבודה ולהיות עסוק בעניינים שלו. אני לא יכול לא להזכיר את ה10/10 הזה שדיברת עליו, כי בעצם נראל עברתם איזה תהליך של כמעט פרידה ממנו. לגמרי, נכון. זה בכלל מטורף. נראל ב-2015, בשמחת תורה אנחנו קיבלנו רמז. רציתי לצאת לתפילה ואני מוצא דרגה של קצין בכניסה לבית. ושעה וחצי אחר כך הרגשה שקרה משהו. ואכן קרה. ואכן קרה. ב-2015 הוא היה פצוע אנוש בחברון, בתקופת הסכינאות. זו התקופה שהיו המון פיגועים. כל שעתיים בחדשות היית שומע משהו אחר. פה פיגוע, פה דקירה, פה מטען, פה... אנחנו היינו בבית, שבת אחרי שמחת תורה. מוצאי שבת אני מנסה להתקשר אליו, לא הצלחתי לתפוס, לא ענה לי. עובר שעה וחצי, ואני פתאום רואה איזושהי ידיעה שיש קצין צה"ל פצוע אנוש בחברון. והרגשה לא טובה. ואז ישר אמרתי אשתי עמדה בחוץ, דיברה עם חברה. אמרתי לה, בואי תתארגני, אנחנו נוסעים. הקנה נשימה זז מהמקום, בעקבות ירי של גולות מתכת ובלוק שנזרק לו על הכתף. הגיע פרמדיק לשם, מתברר שעשו לו החייאות. שם קיבלנו אותו מתנה לעוד 8 שנים. התקשרתי לניב, היא מאוד הרגיעה, היא מאוד נתנה תחושה שהכל בסדר, לא לדאוג. בכל הקבוצות המשפחתיות כולם שאלו, כולם בסדר, היחידה שמיד ענתה הכל בסדר הייתה ניב. בערך עד 10 עוד הייתה התקשורת, בעיקר עם נראל, שהוא דיווח מה קורה, אבל לא הצלחנו להבין, באמת לא הצלחנו לדמיין מה יורים פה, אני עומד בחוץ עם סכין, אני אהיה פיתיון, אל תדאגו, אני שומר עליה. הוא לחש, הוא אמר לי... ממש לחש. והוא אומר לי, אני לא יכול לדבר, ניב מתחת למיטה, אל תדאג, הממ"ד סגור, אני מחוץ לדלת עם סכין. היא בטוחה, אני שומר עליה, אני פה איתה, לא יקרה לה כלום. ואז פתאום נתקעה השיחה.
בזמן אמת, ב-10 ודקה, אולי מעל 40 מחבלים על הבית שלהם. ואז אני זוכרת ששיר הייתה פה בחוץ, והיא הייתה נראית לי מבוהלת, ואז יצאתי אליה והיא אמרה לי, ניראל מפחיד אותי, והיא ראתה את ההודעות, והוא אמר לה, המחבלים פה, הם הגיעו אלינו, תתפללו, וזהו. תתפללו, הם אצלנו. 10:04 לא יכולתי להתאפק, התקשרתי אליו. שומע ירי מטורף. מה פתאום פיצוץ, כנראה הגג בדיוק קרס שם בבית, מהשריפה שעשו שם. לא רציתי להחזיק אותו בטלפון, אמרתי לו, תשמור על ניב. תדאג שהדלת תהיה סגורה, וזהו. הלחימה בכפר עזה נמשכה המון זמן, לא הצליחו לתאר את כפר עזה וגם לא את השכונה שלהם, שכונת דור צעיר שנמצאת מאוד קרוב לגבול. אז זה נמשך המון זמן, וכל פעם אמרו לנו, הנה מגיעים, ובעצם לא הגיעו, ובעצם נמשכה הלחימה, והיינו כאן במתח, הכל היה נורא נורא מעורפל, וכל פעם ניסינו למצוא את הכוח שפועל בתוך כפר עזה כדי להגיד לו, כאילו התחננתי על נפשי לכל מיני חברים שלי שקיבלו את המשימה של הדור צעיר. בבקשה רק התחננתי לאנשים שילכו, שמישהו ייגש לפתוח שם את הדלת, וזאת הייתה משימה בלתי אפשרית. אי אפשר היה להגיע אליהם במשך 3-4 ימים. אבל עדיין לא ויתרנו. כאילו לא היה, בשבוע הזה לא היה אופציה אחרת מבחינתנו. אנחנו חיינו בעולם שבו הם חיים והם מחכים לנו שנחזיר אותם, ואין אופציה אחרת מבחינתנו. אז ביום שלישי בבוקר פתחו את הממ"ד ואמרו שאין אף אחד בממ"ד. אבל מה, לא הוציאו גופות מהבית הזה. ואז הנחנו שהם חטופים. הכנסנו את עצמנו לתוך משפחות החטופים, בלי בכלל לדעת שום דבר. פשוט החלטנו שאנחנו משפחות של חטופים, החלטנו את זה. ואז ביום שישי דפקו בדלת ואמרו שהוציאו אותם. בדיעבד אנחנו יודעים שהם בעצם נרצחו כבר ממש בהתחלה, כשעבד איתם הקשר. ב-10:15 הממ"ד כולו היה מפוצץ עשן. אש התחילה להיכנס דרך המנורה מהצנרת של החשמל, התחיל לבעור בתוך הממ"ד. אז 10:15 הוא פתח את החלון הזה מבפנים, יצא החוצה, אני יודע שהוא נאבק עם מחבלים בחוץ. אני יודע שהוא הצליח גם לפלס איזושהי דרך ולהגיע לשיחים ממול. ואז הוא נורה 3 כדורים בגב. ניב יוצאת אחריו, ב-26 שניות אחריו היא יוצאת. כשהוא ממש ברגע שהוא נורה, היא בדיוק באה לקפוץ מהחלון, היא צורחת. זה מצולם ממצלמת קסדה של שוטר שהגיע לשם. ואז היא יוצאת, מתחילה לרוץ, מתחילה לכיוון שלו, עד שהיא נופלת. זהו. הטלפון הראשון שלי היה לאמיר, לאבא של ניראל. ואז אחרי בערך שעה הוא התקשר אליי ואמר, אני רוצה שהם יקברו ביחד. והייתה לוויה משותפת במוצאי שבת.
זו הייתה פעם ראשונה שממש נפגשנו. ואז הבנו, שלא ידענו את זה מראש, שניראל תכנן להציע לה נישואים. הם ידעו שקיימת טבעת, חיפשו אותה בהתחלה בהריסות של הבית, ואז מצאו אותה באוטו שלו, מוחבא במקום מאוד סודי שלו. מה עבר עליכם בשנה הזאת? וואו, טרפת. טרפת, שנה קשה, קשה, קשה. באמת, כל יום לקום מחדש ולהבין שזה לא חלום. ושאנחנו קמים, אני קמה למציאות באמת של חוסר מטורף. אבל גם עשייה, כי אני קמה, אני באה לפה יום-יום. והעשייה הזאת שומרת עליי. אדם בוחר להיות עצוב, בוחר להיות שמח, בוחר להיות בעשייה, בוחר להיות בבטלה, בוחר להיות לעשות, כן? זה התרופה הכי טובה. אחרי 30, התחילו להגיד לי שאנשים רוצים להנציח, אז התחלתי לחשוב באמת לאיזה כיוונים. ניב היה בה משהו מאוד מטפל. היא למדה פסיכולוגיה, אז היה לי ברור שאני רוצה לקחת מקום של טיפול. ניראל, הוא עזב את הצבא בגלל עניינים עם הלב, שצצו לו בגלל ההחייאה שעשו לו אז, והתפרצה לו פוסט-טראומה. וכשהוא הלך לקבל את התנאים שלו ממשרד הביטחון, הוא היה צריך להילחם עליהם, לקחת עורכת דין, ובסופו של דבר הוא קיבל אותם, אבל הוא ייעד את עצמו ללמוד משפטים, כדי, כלומר, לא, זה לא הגיוני שאנשים יצטרכו להילחם ככה ולשלם כל כך הרבה כסף, זה משהו שמגיע להם. וחשבתי בליבי שאם נחכה עכשיו 5 שנים קדימה, יהיה פה דור שלם של אנשים, בנים ובנות, לא מתפקד. ושחייבים לתת התערבות מוקדמת, כי אחרת אנחנו נאבד אותם. וזה ממש מרפאה, ובדיעבד התברר שזאת המרפאה הראשונה שנפתחה בארץ. אנחנו כבר מטפלים במעל 70 אנשים פה. ונכנס בדלת בחור שבא עם אבא חרדי, והוא קיבל פה התקף חרדה. זה היה מאוד מפחיד. ויצאה אליו מטפלת, יש לנו פה כולם מטפלים מהממים. ישבה איתו והרגיעה אותו ונכנסה איתו לחדר, והוא יצא מחוייך. ומאז הוא בא, הוא עושה מאמץ ממש מרחוק. ונותנים לו כלים לחזור, להתמודד בחיים. אז מעבר לזה שזה עושה להם ולשמם, איזה זיכרון מאוד מאוד חזק והנצחה מאוד מאוד משמעותית. אחרי השנה הזאת, שאתם רואים את כל מה שקורה, אתם מאוכזבים מה שקורה במדינה? מאוד. לנו יש המון מה לכעוס, המון מה להתאכזב, אבל אם ניראל וניב, כן, עולמות שונים, השקפה שונה, יכלו לחבר, אין אחד שיכול להגיד, אי אפשר להתחבר. כי זה יתחבר דרך אהבה. כן. אז רק אהבה תנצח, נכון. גם של העם הזה, כמו שאת נכון. אומרת. נכון, לגמרי. אני מאוד מאמינה בזה. קח את הלוויה שלהם. הלוויה שלהם, זה- עשרות אלפים מתגלים, ואין, אתה לא יכולת להצביע, זה שמאלני, זה דתי, זה חילוני, זה, ממש לא. אז אני אומרת, מה, הזוג הזה, בשבילנו זה סמל אדיר, וזה אפשרי. אני מאוד מאמינה בעם הזה, אני מאוד מאמינה בכוחות האדירים שיש פה, ואני מאמינה שנמצא את העמק השווה, וזה יהיה המהפך, ואני יודעת שזה הולך להיות. אני ככה חייב... והם עוזרים לנו מלמעלה, מה זאת אומרת? החמודים האלה. זה הסיפור, בגלל זה אנחנו כאן. כן. את יודעת, לסיום אני אומר, אתה עם הכיפה והזקן, את עם הכובע, ואני רואה אצלך, יש לך שרשרת של לב, וכתוב עליה אין עוד בלבדו. את יודעת, זה כאילו מספר את כל מה שדיברנו עכשיו, נכון. בשרשרת אחת. זאת ניב.